טורקיה, מלא עד אפס מקום, הכל ערוך, הכל מוכן, משחק שמסיים עונה, משחק שקובע אלופה, יש צלחת לחלק, או מכבי חיפה, או מכבי תל אביב, הנה זה הפרס אוקיי למנצחת כאן, לאלופה, צלחת האליפות, היא של חיפה, עדיין של חיפה, והשאלה אם תישאר כך עד סיום המשחק הזה. הולך כפנימה היקמן, פעמיים, פעם שנייה כבר שהוא לוקח את בורן רודריק. אבל היקמן בכלל עושה עבודה נהדרת. שמע, רודריק, ריבאונד התקפה שני של מכבי חיפה במשחק הזה. הנה עכשיו מנסה. יש עבירה וגם נקודות של לנסברג. כמו חלוץ מריח שערים, הולך אחרי הכדור. בשתיים בסמית, בוא נראה את רנדל. וואו, איזה סל ענק של מכבי חיפה. רנדל שחקן נהדר, הוא רץ את המגרש נהדר, אבל מי שמסר לו זה רודריק. 10 שניות עכשיו על לשעון ההתקפה. הנה היקמן, מתפנה לזריקה וקובר אותה. 7 נקודות של היקמן. נראה דונטה סמית לוקח את בלו פנימה ועושה את הנקודות. יש סל ויש גם עבירה 4 לדונטה סמית. בוא נראה אם רייס לא ספיק לזרוק, זורק בזמן, ועושה את הסל! אז ראית פתאום מנוהר, מכבי חיפה עד עכשיו הייתה עם 0 מ-4, ודווקא בשלושה הכי קשה, רייס מצליח לקלום. יופי של כדור של מורן רוט. והנה השלושה של רודריק, שמגיע ל-11 נקודות ובמאזן מצטבר. וטייריס הולך אל הסל. עושה סל גדול. חייבים לי, מכבי חיפה, אם היא רוצה לשמור כמו שצריך, חייבת למנוע ממנו את הכניסה לצבע. 8 נקודות יתרון, רק 4 עכשיו למכבי חיפה. בלו ל-3. טוב, זה מתחמם, זה מתחמם. מה זה מתחמם? זה חוסר ריכוז בהגנה של מכבי חיפה. ומכבי לוחצת, בעיקר על מורן רוט. הנה דונטה סמית. עושה את השלושה מן הצד השני ומרגיע את הקהל הירוק. אבל הנינג, איכשהו לוקח את הכדור, עכשיו הנינג, תראה איזה סל זהו. חיפה קודם כל עושה טעויות, מכבי תל אביב עם 4 פאולים קבוצתיים, ואבזורי עדיף לזרוק שלושה. אז הנה, למרות הסל הזה של הנינג, מכבי תל אביב מענישה. עכשיו בפניני, היקמן משוחרר לגמרי וחופשי, כדור חוזר. אין כדור חוזר, יש טיירוס. יופי, קודם כל יופי של פרגון בהתקפה של מכבי תל אביב. סמית. ובלו, הנה אינגלס, זורק בזמן, עושה את הסל. ברור שלא לזה התכוון המשורר, דיוויד בלאט ככה, הסתכל על הזריקה הזאת ולא מאמין. הנה דונטה סמית, הנה העבר השני. אז הנה הוא אומר, לקחת אותי, אני לוקח אותך. שוב רודריק, עולה ל3 וקובר אותה. רודריק חם מהערב הזה, יכולתם לראות סוף הוא בדרך להיכנס, היקמן הולך פנימה, איזה סל גדול, טיוס לאסיס של היקמן. שוב דונטה סמית. יש סל למסמן אסטרון, סופו שנכנס מקבל שם ומוציא החוצה מצוין, מצוין, ללנסברג. הופה, רוטי בכדור. וואו, איזה כדור. איזה סל גדול, רנדל משלים, אסיס גדול של מורן רוט. הנה מוצא את סופו, זה אותו מצוין צריך לומר, וסופו עושה את הנקודות. כן, סופו לא צריך לעשות יותר מדי, הוא צריך לחסום ולהתגלגל פנימה, שתצטער עליהם. אינגלס ל3. שמע, טוב, הבחורצ'יק הגיע. הנה היקמן, מיני ל3, חופשי לגמרי, מבקש פסק זמן, ומכבי מנצל את רגעים של רפיון, של חוסר ריכוז במכבי חיפה. הנה דונטה סמית, הולך כפנימה. הנינג. וואו, פאול בסל. וסל, ויש גם עבירה. הנה היקמן. וסל ועבירה, פעולה גדולה של היקמן לפתיחת הרבע האחרון. זה כל העיבודים האלה. הנה היקמן ל3, וואו. בבקשה. כן, מכבי נכנסה לזון, כן? בחוקות האחרונות היא קולעת מן הקו כשהיא מגיעה לשם. רייס עכשיו לוקח את הזריקה ועושה את המדודות. עוד חדירה, עוד חדירה ועוד פאול שטותי של רודריק. רוט. הנה רנדל. שלשה של רנדל. בסוף מי קולע שלשה? לא רוט, לא יבזורי, לא אף קלעי, רנדל. 4 שניות. הנה הוא עולה חזק פנימה דונטה סמית. וואו, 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 וואו. אנד וואן. הנה סמית, לטיוס. וואו, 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 איזה סל גדול. הנה יבזורי, מחפש נקודות ראשון. איזה טעות. איזה טעות, והיקמן, איזה יופי. בבקשה, עוד שחקן שנכון, הוא כבר עם 20 נקודות בהתקפה, היקמן. חטפת את הכדור הזה לשוויון 71. יואו! וואי, איזה משחק כדורסל מטורף יש לנו כאן. 74-71. סביב בעניינים.
יבזורי, שבע שניות. שבע שניות. לוקח את הזריקה יבזורי, זריקה מטורפת. זה היה ברור שהוא יקלע, אבל אף אחד לא ידע שהוא יקלע ככה. ארבע למכבי חיפה, היקמן עם הכדור. איזה סל, איזה סל, איזה סל ואיזה שחקן ואיזה אופי יש לו. בוא נראה איזה תרגיל יש לנו. נימי יכניס את הכדור, בוא נראה למי, הנה בלו, מחפש. בלו זורק. יו, איזה סל של האליפות. סמית. עכשיו נראה אם זה נקלע בזמן. הנה הזריקה הזאת של בלו. הנה סמית לוקח כדור חוזר ועושה את הנקודות. ועשה... טוב, השופט, ראית? לא הצליח לראות. עדיין השופטים מחכים להחלטה. הנה, עכשיו, אתה יודע מה? לא בטוח. לא בטוח. לא בטוח. כמו שזה נראה, זה לא סל. מילימטר. אין סל. מילימטר. מילימטר. אין סל. אין סל. אין סל. יש הערכה. אין סל. הנה החלטה של השופטים. זה פשוט מילימטר. על מילימטר. ספי שמש צודק, חיפה מילימטר, ואי אפשר... לא יאומן, מה קורה במשחק הזה? לא יאומן. לא זוכר כזה משחק כדורסל, אני לא זוכר דבר כזה. רייס עם הכדור עכשיו, הולך מימה רייס, זורק, כמו שהוא אוהב לזרוק, ועושה את הנקודות. הוא צריך להסתכל על השעון, שבע שניות, שש שניות. רוצה שם את... יופי של סל גדול. יופי של שיתוף פעולה, מורן רוט, למרות הלחץ של הזמן. התקפה. עד הסל יקמן. שנקודות בה יכולות להביא אליפות למכבי תל אביב. הנה בלו, הולך חזק נימה, איזה איבוד כדור של... במכבי מתעקשים, לא לנצח. נכון, הכדור של... סל, הוא צריך, יש לו 8 שניות, והוא צריך 2 נקודות, אנחנו צריכים לעוד עוד. מה הוא יעשה? הנה 4 שניות, 3 שניות. הולך נימה, הולך נימה, הולך נימה. וחזימה אדירה של מכבי תל אביב. והאליפות הולכת למכבי תל אביב, מכבי חיפה ניצחה 84-82, חסימה בסופו של דבר, מנצחת מהלך, בעצם הפרש של 2 נקודות, מכבי חיפה ניצחה 2 כאן, מכבי תל אביב 4 שם. קרדיט ענק למכבי חיפה שהגיע, ואגב דיברנו על זה, שיכול להיות שזה מבחינת ההפרש שהיה במשחק הראשון, זה דווקא טוב למכבי חיפה, מכבי חיפה באה ושיחקה כמו שצריך, שמרה יוצא מהכלל, לא נתנה למכבי תל אביב לעשות יותר מ-20 נקודות ברבע, אבל החלטות לא טובות, קצת איבודי כדור, ועייפות, עייפות גדולה מאוד.